יצחק בן משה ורבקה טייר. אנחנו עכשיו נמצאים בדף 164, מקום שנהגו ללמד תורה שבכתב בשכר, מותר ללמד בשכר, אבל תורה שבעל פה אסור ללמדה בשכר, שנאמר, ראה, לימדתי אתכם חוקים ומשפטים, כאשר ציווני השם אלוקיי. מה אני בחינם למדתי? אף אתם בחינם למדתם ממני. וכן, כשתלמדו לדורות בחינם, כמו שלמדתם ממני. יש לנו פה דבר מאוד מאוד מעניין. מה יותר חמור? תורה שבעל פה יותר חמור מתורה שבכתב. תורה שבכתב מותר בשכר, תורה שבעל פה אסור. מה קרה? טוב, הקדוש ברוך הוא קראת ברית עם ישראל על התורה שבעל פה. תורה שבעל פה זה הברית שלנו עם הקדוש ברוך הוא. וחיי עולם נטע בתוכנו. אז לא יכול להיות שאתה תגיד ליהודי, אדוני, אתה רוצה ללמוד? כן, שלם. לא יכול להיות. הוא רוצה לשלם, רוצה שיהיה להחזיק תלמידי חכמים, רבנים, תלמידים, אשר זה, יש לו זכויות מאוד גדולות. ברור, כמו זבולון שמחזיק את יששכר. אבל אתה לא יכול להגיד לבן אדם, אין לך כסף, אתה לא יכול ללמוד. הלכה מפורשת. מה עם הלל? הלל מה? שלא היה יכול להיכנס. לא, זה היה כדי לשלם לשומר בית המדרש. בזמנם היה אדם שהתפקיד שלו זה היה לנקות את המקום, להחזיק אותו, להביא עצים. הרי הסיפור הוא שמע שהיה קר מאוד, אז הוא שכב על הגג וקפה, נכון? אז היו שם, היה שלג. אז השומר, בית המדרש אומר, מה, אתה רוצה שאני אעבוד בחינם? אני צריך לנקות. לנקות זה לא היה כמו עכשיו רצפות של... בקושי אתה מעיז לשים את הרגליים, כל כך זה יפה ונקי, נכון? היה צריך, היה אבק, היה... בחורב היה בוץ, והוא היה צריך לשים על זה קש, והיה עבודה. להחזיק מקום זה עבודה, גם היום לנקות בכנסת זה עבודה. והוא היה צריך ללכת להביא עצים, כדי לשים אש בתוך, כי היה קר מאוד. על זה הוא מקבל שכר, הוא אומר, אתה לא רוצה, אין בעיה. אבל שמיה ואבטליון שהיו מלמדים שם, הם היו מלמדים בחינם. זה השומר שהיה מקבל את הכסף, לא שמיה ואבטליון. שמיה ואבטליון היו לומדים, מלמדים בחינם. אז מי שזה עבודה שלו, זה כל יום ללמוד, ללמד לאנשים תורה, ממה הוא מתפרנס? יפה, טוב מאוד, חכם שמואל שואל שאלה, אז בן אדם יאכל, הוא צריך ללמד בחינם, ממה הוא זה? אז יש לזה כמה תשובות, תכף נראה. לפי הרמב״ם הוא צריך לעבוד. עכשיו באו חכמים במשך הדורות ואמרו, תדעו לכם, שאם תלמידי חכמים יעבדו, הם לא יהיו מספיק חכמים כדי ללמד תורה. אם הם לא מקדישים את הזמן שלהם יומם ולילה לתורה, אנחנו לא בתקופת רבי יוחנן הסנדלר. למה אמרתי רבי יוחנן הסנדלר? הוא הסנדלר. אנחנו לא בתקופת הלל הזקן שהיה מוכן ללכת לקחת עצים מן השדות ולמכור לאנשים. לא, זה לא, אנחנו לא בתקופה הזאת. אם היום בן אדם יהיה טרוד בפרנסתו וצריך לעבוד מאוד קשה, אז הבן אדם הזה, מה יקרה? הוא לא, הוא לא יהיה חכם גדול. אתה רוצה חכם גדול? כן. אתה יכול לחיות בלי חכמים גדולים? לא. עם ישראל בלי החכמים
חס ושלום יכול למות. תדעו לכם, זה לא צחוק. תורה בעם ישראל זה לא לוקסוס, זה to be or not to be. תהו, אין אפשרות אחרת. אז אמרו החכמים, נכון, הרמב״ם אומר שהם צריכים לעבוד, אבל אם הם יעבדו, הם לא יהיו פנויים, לא בראש ולא בגוף. אתה רוצה שיהיו לך חכמים גדולים? כן. אז תפרנס אותם. מה לעשות? אתה ממילא מרוויח הרבה כסף. כל אחד מרוויח, מי שעובד נורמלי, הוא מרוויח הרבה יותר כסף ממה שהוא צריך כדי לאכול. נכון או לא נכון? מה אתה אומר, יצחק? הוא אומר, ברור שזה נכון. אתה מרוויח הרבה יותר כסף. אז אתה רוצה שתהיה תורה בישראל, כן או לא? אז אין ברירה, אז תשלם. תיתן קצת כסף בשביל שאנשים יוכלו וישבו וילמדו, כי אתה תצטרך את זה. מתי אתה תראה, אתה יודע מתי תראה את זה? כשאתה תצטרך שמישהו ילמד את הילדים שלך ואת הנכדים שלך, ולא תהיה תורה בישראל, ולא ידעו לפסוק הלכה, ואתה תהיה בצרות צרועות. ברור. רב? כן. משה רבינו לא קיבל תורה שנכתב בחינם? משה רבנו קיבל תורה שבכתב בחינם, והוא יכול, הוא לא צריך, על זה, על מה אתה רוצה? שכר? כדי למסור ספר תורה כתוב? משה רבנו כתב את ספר תורה, הוא אמר, בבקשה, אתם רוצים תורה שבכתב? קחו את הספר תורה. הבעיה היא, זה לא לוקח זמן לקחת ספר תורה ולשים אותו בארון. זה לוקח זמן? לא לוקח זמן. יש פה ספר תורה, אתה רוצה ללמוד, תוציא את הספר תורה. למה כותבים ספר תורה? כדי שיוציאו את הספר תורה מן הארון וילמדו. צריך כסף בשביל זה? מתי אתה צריך כסף? שהבן אדם שמלמד שעות, הוא צריך להכין שיעורים, הוא צריך למסור שיעורים, הוא צריך לענות לשאלות של התלמידים, מי באים אחר כך אליו, לא הבנתי, הרב לא הבנתי. טוב, אני אסביר לך. לא הבנתי, אני אסביר לך. לא הבנתי, אסביר לך. כמה? 400 פעם. יש לו זמן? מה הוא יעשה? אין לו זמן. יפה. אז על זה הייתה מחשבה שאין ברירה. אתה צריך לשלם לאנשים, כמו שאמר שמואל. מה, הם לא צריכים, אין להם בית? אין להם ילדים? הם צריכים אוכל? אז זה, תשלם לו. לא. תורה שבעל פה בחינם. אדם רוצה לבוא ללמוד, לשבת וללמוד, אדוני שלם. לא, מה פתאום? כנס, שב, תלמד. אתה רוצה? תתרום. אתה לא רוצה? אל תתרום. שב, תלמד. בחינם. לא, עכשיו, מה קורה אם יהיה מצב שאדם יחפש? לא מצא. אתה מוכן ללמד אותי? לא. סיפרו לי על מצבים האלה. אני שמעתי על מצבים האלה. אחרי מלחמת העולם השנייה, היו מעט מאוד תלמידי חכמים, בגלל הרוצחים המתועבים האלה, שימח שמם וזכרם, אז לא היו הרבה אנשים שידעו ללמד תורה. ישיבות, תלמידי חכמים, רבנים, מה אתה אומר? היה לי רבי בליון. היה לך רבי בליון? רבי, בטח. זה לא היה בית ספר יהודי, היה רבי שבא כל יום. היה לך רבי שם רבי? ששילמנו אותו. זה העניין, מה לעשות? אני שמעתי סיפורים, כמו שמעתי אנשים, אמרו, אתה אומר, אני לא יכול ללמד אותך בחינם. למה? כי אם אני מלמד אותך בחינם, אין לי מה לאכול. אתה רוצה, אני מוכן ללמד אותך, אל תשלם. מה יעשה אדם כזה? יגיד לו, אדוני, כתוב ברמב״ם בהלכות תלמוד תורה שאתה חייב ללמד בחינם. אין בעיה. תמשיך לקרוא הלכות תלמוד תורה של הרמב״ם לבד. אבל אם אתה לא משלם, אני לא מוכן ללמד אותך. למה? כי אין לי מה לאכול. מה לעשה? זה הדרך שלי לחיות. פה אומר הרמב״ם, לא מצא מי שילמדו בחינם. ילמוד בשכר. מה הרמב״ם רוצה להגיד? זה לא פותר אותך. הבנתם?
אדם יבוא ויגיד, אתה חייב ללמד אותי בחינם. בסדר, נכון, אני חייב. אז תלמד אותי. לא. אז אדם יגיד, טוב, אז אני פטור. הוא לא מוכן ללמד אותי בחינם, אז אני פטור ללמוד תורה. מה אומר הרמב"ם? לא. זה לא פותר אותך. זה לא פותר אותך. זה שהוא לא מוכן ללמד אותך בחינם, זה לא פותר אותך ללמוד. אז מה אתה עושה? אז שלם. ואני שמעתי סיפורים כאלה. אבל אסור. מה אסור? מצד מי? זה מצד המלמד. כן. אבל לא מצד הלומד. הלומד הוא עדיין נשאר בחובה שלו ללמוד תורה. אתה לא מצאת, מועל, מותר לו לבקש כסף לעשות ברית מילה? לא. לא. אומר לך מועל, אין בעיה. שאם הבן שלך, אני לא מעל אותו. מה תעשה? תגיד, טוב, אני פטור. אתה לא פטור. אם הוא לא רוצה למול את הבן שלך בחינם, אתה יודע, לא רוצה. לא רוצה למול אותך בחינם, אז שלם. מה לעשות? זה לא פותח אותך למול את הבן שלך בגיל 8 ימים. אבל זה מועל, הוא בכל זאת דורש כסף. נכון, אני אתן דין וחשבון לקדוש ברוך הוא. והוא יגיע לבית דין של מעלה, וישאלו אותו, למה ביקשת כסף? יגיד לו, לא עלי לי מה לאכול. טוב, יביאו עורך דין, יבדקו איתו מה המצב, היה לו מה לאכול, לא היה לו מה לאכול. אבל אותך זה לא פותר. זה מה שאומר הרמב״ם. לא מסע שמי שילמדו בחינם, ילמוד בשכר. זה לא פותר אותך. שנאמר, אמת, כנה. למה כתוב במשלי אמת קנה? מה זה אמת? תורה. חוץ מתורה יש אמת? לא. נגמר הסיפור. אז אמת קנה. אתה לא מצאת בחינם? כן. יבקשו, אני שמעתי אנשים שביקשו עון. ואנשים שילמו, אומרים, לא, אני מוכן. תלמד אותי. אתה רוצה ללמד אותי? כן. לא בחינם. כמה אתה רוצה? רמח סכום מאוד גדול. אמר, בסדר, בעיה, משלם. מה, אני משלם בשביל בית מלון של 80,000 כוכבים, נכון? כאילו אדם ישן יותר טוב, אם זה 80,000 כוכבים, הוא ישן יותר טוב בלילה. בסדר? אז אני לא מוכן לשלם בשביל ללמוד תורה, אין לי ברירה, מה לעשות? הבן אדם לא מוכן ללמד בחינם, אז ישלם. ככה שמעתי, סיפורים אמיתיים. אחרי מלחמת העולם השנייה, היה מאוד קשה למצוא אנשים שידעו תורה. תדעו לכם, זה לא היה פשוט. היה מאוד קשה בחוץ לארץ. היה מאוד קשה למצוא אנשים שידעו תורה. היה מאוד קשה. ואפשר להבין מה שקרה. הרחיבו ישיבות, הרחיבו זה, הרגו חכמי ישראל לאלפים ולרבבות. אז אנשים אמרו, אתה רוצה לשלם, שלם. יכול ילמד לאחרים בשכר? תלמוד לומר ואל תמכור. אתה להגיד, טוב, אני למדתי בשכר, אז עכשיו אם באים לבקש ממני ללמד, גם אני אלמד בשכר. לא, לא, רק רגע. אתה, לך לא הייתה ברירה. לך לא הייתה ברירה, אלא ללמוד בשכר. תבוא ותגיד, אני למדתי בשכר, עכשיו אני מוכן ללמד בשכר. לא, אתה יכול ללמד בלי שכר, תלמד בלי שכר. שנאמר, אמת קנה, טוב, קנית? אז כמו כל מסחר, קנית, אתה מוכר, קונה, מוכר, קונה, מוכר. לא, האמת זה בלי כסף. אלא, אל תמכור. בסדר? זאת אומרת, זה לא כלל, זה מצב בדיעבד. בדיעבד אין ברירה, מה לעשות? הלמדת שאסור לו ללמד בשכר, אף על פי שלימדו רבו בשכר. אז איך רבו לימדו אותו בשכר? זה חשבון של הרב. אל תעשה את החשבון של האחרים. אתה תעשה את החשבון של עצמך. בהרבה פעמים אדם עושה חשבון של האחרים. אתה לא במקומו. אתה לא יודע למה הוא לימד בשכר. היו לו סיבות. היה לו מצב כזה, מצב כזה, מצב כזה, מצב כזה. לא משנה מה. בסדר? אני יודע מה, אשתו אמרה לו, אם אתה לא מביא כסף הביתה, אתה לא נכנס הבית. אז מה הוא עשה? הוא לימד בשכר. מה לעשות? אבל אתה לא במצב הזה. אם אתה במצב הזה, זה גם חשבון שלך. חטא.
כל איש מישראל חייב בתלמוד תורה. זהו, זה מה שלמדנו. לא מצאת בחינם תשלם. למה? כי אף אחד לא פטור ללמוד תורה. כל איש מישראל חייב בתלמוד תורה, בין עני, בין עשיר, בין שלם בגופו, בין בעל איסורין, הכוונה, חולה. לפעמים זה המצב, חס ושלום. זה צרה גדולה. בין בחור, בין שהיה זקן גדול, שתשש כוחו. בחור כוח. אדם זקן, מופלג. אני בגיל שלי, אני בפנסיה. לא, אתה לא בפנסיה מהתורה, אין דבר כזה. זה פנסיה מן העבודה, אבל לא מן התורה. אפילו אני המחזר על הפתחים, ואפילו בעל אישה ובנים, תראו לעצמכם לאיזה, ואיזה אפילו, אפילו אדם נשוי עם ילדים צריך ללמוד תורה. שמעתם? חידוש עצור. ברשימה הזאת בסוף אומר הרמב״ם, אפילו אדם שהוא נשוי ויש לו ילדים, אפילו הוא צריך ללמוד תורה. חידוש עצור. חייב לקבוע לו זמן לתלמוד תורה ביום ובלילה, שנאמר ויגיד בו יומם ולילה. בוא נראה מה כתוב למטה בפסקים ושיטות הלכה ח'. כל איש מישראל חייב בתלמוד תורה, ומי שאין לו אפשרות ללמוד מפני שאינו יודע כלל ללמוד, או מפני הטרדות שיש לו, יתמוך באחרים הלומדים כדי שיהיה שותף. מה הוא עושה? לא יכול ללמוד. למה לא יכול ללמוד? כל מיני סיבות. לא יודע ללמוד, הוא רק בא ללמוד, הוא נרדם, לא מבין מה מדברים, קושיות, גמרא, אביי, רבא, וזה אין לו מושג, הוא לא מבין. יש אנשים זה קשה להם, אז קודם כל דבר ראשון, אולי אתה מוצא כן משהו ללמוד. נגיד אתה תלך למקום ששם מספרים סיפורי חכמים, סיפורי צדיקים, זה הוא אוהב, אז לך תשמוע סיפורי צדיקים, זה טוב, זה מצוין, אם זה מה שאתה מסוגל ללמוד. אבל מצד שני, אם אתה מסוגל ללמוד גמרא, אז אתה לא יכול להגיד טוב אני שומע כל היום סיפורי צדיקים, זה לא מספיק. כל אחד לפי היכולת שלו. או אפשרות אחרת, אדם מאוד טרוד, כן, זה דבר ידוע שלפעמים זה מצב, יתמוך באחרים הלומדים, והדבר ייחשב לו כאילו לומד בעצמו, ויכול אדם לפרנס את חברו כדי שיוכל לעסוק בתורה ויחלקו בשכר הלימוד. לפני לא הרבה זמן אדם מתקשר אליי והוא רצה שנכין חוזה. זה יששכר וזבולון. כן, הוא רצה להכין חוזה. הוא אמר, אני רוצה לדעת בדיוק, ואם אני נותן סכום כזה, כמה זה נותן לי אחוזים בלימוד שלו. לא אמיתי, הוא רצה, אני אומר, זה חשבון בדיוק, אני משלם לו כדי שילמד כל היום, ואני לא נותן לו כסף מספיק לכל היום, אבל זה כמה יהיה כתוב בחוזה, שאני מקבל שכר מתוך הלימוד שלו. רוצה לדעת. הנה כתוב הלכה, זה מותר. אדם יכול לעשות דבר כזה. וגם אדם שלומד בעצמו, הוא בעצמו לומד, צריך לתמוך ביד לומדי תורה. אתה לומד בעצמך, אז למה אתה תתמוך בלומדי תורה? רבותיי, מה התשובה? הוא אומר, גם אדם שלומד בעצמו צריך ללמוד בלומדי תורה. למה? אני לומד בעצמי, למה אני אתמור בלומדי תורה? כי אין להם מאיפה להתפרנס. זה דין צדקה, אתה אומר יהודה. יהודה אומר, צריך לתמול בלומדי תורה מדין צדקה. בסדר, אז תכתוב את זה בהלכות צדקה, לא בהלכות תלמוד תורה. הם גם צריכים ללמד אחרים. מה? הם גם יצר שיהיו חכמים, שילמדו אחרים. אומר דן, אני לומד תורה, ואני לא לומד תורה באיכות
שלומדי תורה, שקוראים להם תורתם אומנותם, שכל היום יושבים ולומדים ומפלפלים ומחדשים חידושים והלכות ועניינים. אני לא במדרגה הזאת. אז אני לומד, נכון, אבל זה לא פותר אותי מזה שתהיה תורה חשובה וחזקה וגדולה בישראל, כללית. לא, אדם לא דואג רק לתורה שלו. בסדר, נכון? בסדר? אם חס ושלום יעשו בחירות ויגידו, תדעו לכם, מה שעל הפרק בבחירות זה לסגור את הישיבות. סתם אני אומר היפותטית, כן? משהו כזה בראש. נגיד תבוא מפלגה והיא תגיד, תדעו לכם, מה התוכנית עבודה שלנו בבחירות זה לסגור את הישיבות. למה? כי משלמים להם כסף, ועם הכסף הזה היינו יכולים לפתוח עוד אצטדיונים. או אולי עוד בתי תיאטרון. משהו רציני, זה... נכון? מותר להסביע? בשביל מפלגה כזאת? אוי ובוי למי שעשה דבר כזה. מה זאת אומרת? אתה דואג רק לתורה שלך? אני אומר, כן, אני לא מת תורה, מה אכפת לי? מה זאת אומרת, מה אכפת לך? אתה צוחק? מה זה אומר? זה צריך תורה בישראל. מה, רק בשבילך? כולם צריכים ללמוד תורה. אין מקום שלא צריכים ללמוד תורה. אין אדם שלא צריך ללמוד תורה. ברור שלא, חס ושלום. אוי ובוי לנו. אני לא חושב שיהיה דבר כזה. אבל נגיד, היפותטית, תבוא מפלגה ותגיד, תראו, אני מוכן הכל, אבל יש לי בתוכנית לסגור את כל הישיבות. אז חזרנו לחנוכה. לא חזרנו לחנוכה? חזרנו לחנוכה. למה חזרנו? חזרנו לחנוכה. אני בבוי, אדם צריך לדאוג שתהיה תורה בישראל, מה זה קשור אליו עכשיו? אתה לומד תורה, ברור, אבל צריכה להיות תורה בישראל, צריך שיהיו דיינים, רבנים, מועלים, משגיחי כשרות, בישיבות מלאות בתלמידי חכמים, כי מתוך 1,000 תלמידים בדרך כלל יוצא תלמיד חכם אחד. אתם יודעים את זה, זה הכלל. אם לומדים 1,000 אנשים, יש תלמיד חכם אחד שיוצא. זה החשבון. 2,000 תלמידים, 2 תלמידי חכמים. חובד. 10,000 תלמידים, יוצא 10 תלמידי חכמים. כבר מצב טוב, מניין. בשביל זה היית צריך 10,000 תלמידים. כדי שיהיו לך 10 תלמידי חכמים. חובד. חייב לקבוע לו זמן לתלמוד תורה ביום ובלילה ובשעת הדחק. אדם חוזר מאוד עייף מן העבודה. הוא אומר, נכון, כתוב צריך ללמוד גם בלילה, אני חוזר מן העבודה, אין לי כוח, לא מסוגל, מגיע, נרדם. בשעת הדחק, קוראים לזה שעת הדחק, אפילו רק קרא קריאת שמע שחרית וערבית יוצא בכך. והברכי יוסף כתב שיוצא רק ידי הפסוק לא ימושו מפיך, אך עדיין לא יצא ידי חובת מצוות תלמוד תורה. טוב, לפחות מינימום קריאת שמע שחרית ערבית, לפחות מינימום. תת גדולי חכמי ישראל, היה מהם חוטבי עצים ומהם שואבי מים ומהם סומין. עד כדי כך, מי למשל? מה זה סומין? סומין זה עיוור. מי היה למשל עיוור? רבי זרע. היו סומין, היו אנשים, אפילו תלמידי חכמים כאלה, ואף על פי כן היו עוסקים בתורה ביום ובלילה, והם מכללי מתיקי השמוע איש מפי איש מפי משה רבנו. מה הכוונה? לא רק שהיו, למרות המצבים האלה שהם היו עובדים וקשה ומה שאתה רוצה,
הם הפכו להיות אלה שמסרו את התורה מדור לדור. למשל, הלל הזקן. מה היה? חוטב עצים. אתה ניסית פעם לעבוד בזה? תנסו לעבוד בדבר הזה. וללמוד תורה. וללמוד תורה, ולהיות הלל הזקן. זה לא נורמלי, זה לא... זה, אתה יודע מה זה העבודה הזאת? זה להיות כפוף כל היום, למצוא קצת עצים בשדות, ולשים את זה על הגב, ולבוא בעיר, ולהתחיל לצעוק. מי רוצה עצים? זה היה הסיפור. איך הגיעו לזה? אני לא יודע. זה, אנחנו לא, זה מדרגה, וכשנבין מה זה המדרגה של התנאים. המדרגה של התנאים, לא יכפי עליהם, בתנאים הכי קשים, הכי נוראים, זה משהו מדהים. יוד, עד הם מתי חייב אדם ללמוד תורה? טוב, אז אמרת שאדם חייב ללמוד תורה כל ימי חייו, עד מתי? עד יום מותו. שנאמר, ופן יסורו מלבביך כל ימי חייך. וכל זמן שלא יעסוק בלימוד, הוא שכח. עכשיו אומר לנו הרמב״ם כלל גדול. כדאי לשים לב לכלל הזה. אם אדם יפסיק ללמוד, הוא ישכח את מה שלמד. ככה זה עובד. לכן מה כתוב בתורה? לא כתוב ללמוד, אלא כתוב ושיננתם. מה זה ושיננתם? לחזור. למדת את הש"ס פעם ראשונה? כן, תלמד פעם שנייה. למדת פעם שנייה? כן, אז תלמד פעם שלישית. אתה יודע מה? לא, אדוני, אתה רוצה לשכוח? אם אתה לא תחזור כל הזמן, ולא כל הזמן תהיה עסוק בלימוד, וכל הזמן בשאלות וקושיות ותירוצים וחוזרים, ועוד פעם, ודיברנו על זה, ועוד פעם חוזרים ומדברים על זה, ואה, אתה תשכח. ככה זה. למה? מה הסיבה לדבר הזה? אתה לא כותב, אבל צריכים לדעת מה הסיבה. מדוע אדם שלא כל הזמן עוסק בלימוד, אם תעזבי ני יום, יומיים מעזבקה. רש"י מביא את הפתגם הזה. אם תעזבי ני יום, אומרת התורה, אם אתה עוזב אותי יום אחד, אני עוזב את אותך יומיים. למה זה? כי התורה היא רוחנית. התורה זה שכל אלוקי טהור. ומכיוון שהתורה היא רוחנית, שכל אלוקית האור, מאוד קשה לחבר את התורה אל האדם עם הגוף. החיבור הוא לא קל. במה מדליקין ובמה אין מדליקין. בפשט מדובר על נרות שבת וגם על נרות חנוכה. בסוד מדובר על האור של התורה שצריך, האש של התורה שצריך להיות דולק באדם. אז אם אין שמן טוב, ואין פצילה כשרה, וכל התנאים, האש לא נשארת, היא לא נדבקת. היא מיד בורה. כי התורה היא רוחנית, ומכיוון שהתורה היא רוחנית, היא עדינה. והאדם שלא דואג כל הזמן לתקן את הפצילה, ולהטיב את הנרות. עד שזה עולה יפה. עד שזה עולה יפה. ומה זה הנרות? נר השם, נשמת אדם. כלומר, כל הסיפור הזה שאתה לא מבין כל כך, פרק במה מדליקין, מה אנחנו מתעסקים פה? בית חרושת לנרות. פרק במה מדליקין זה בית חרושת לנרות. מה זה קשור עכשיו? צריך ללמוד את זה. זה מדובר על האדם. הכוונה, במה מדליקין ובמה אין מדליקין. מתי באדם יהיה אור? שהאדם הוא כמו נר. אתה רואה שאדם דומה לנר. ואז אתה רוצה שהאש של התורה תהיה דולקת בו. אם האדם לא מכין את עצמו כמו שצריך, הנר לא נדלק. או הוא נדלק ונחבא. אז מה האדם צריך לעשות? כל היום לחזור. למדנו אתמול. עוד פעם לחזור על הסוגיה? ברור, אתה רוצה לשכוח? מה שלמדת אתמול, אתה רוצה לשכוח? ולמדתי מחר,
אל תשכח לבוא וללמוד מחר. אם אתה תפסיק, אתה תשכח. זה כלל גדול. וחייב לשלש את זמן למי דתו. כלומר, אומר הרמב״ם, צריכים לחלק את הזמן של הלימוד לשלושה חלקים. שליש בתורה שבכתב, שליש בתורה שבעל פה, שליש יבין וישכיל אחרית דבר מראשיתו, ויוציא דבר מדבר, וידמה דבר לדבר, וידין במידות שהתורה נדרשת בהן עד שידע איך הוא עיקר המידות, ואך יוציא האסור והמותר וכיוצא בהם מדברים שלמד מפי השמועה, ועניין זהו הנקרא תלמוד. זאת אומרת, תורה שבעל פה זה ללמוד משניות, זה ללמוד יסודות. אחר כך, בסדר, עכשיו, צריך להתחיל להתפלפל. זה נקרא תלמוד. קושיות, תירוצים, ברייתות, תוספתות, עניינים, אביי, רבא, מקשים, רבי יוחנן, ריש לקיש, כל היום, זה צריך לנו. אומר למטה, פסק, הלכה יוד, וכל זמן שלא יעסוק בלימוד הוא שוכח. בשולחן ערוך הרב העריך לבאר את האיסור לשכוח דבר אחד מלימודו, מחמת שלא חזר עליו כראוי. כלומר, אוי ובוי למי ששוכח, הוא עובר על איסור. וכתב שם את סדרי הלימוד שיאפשרו לכל אחד ללמוד משנה סדורה שגורה בפי, ולזכור את דברי התורה בליבו כפי יכולתו והשגת כוח זיכרונו עם מעט ועם הרבה דברי תורה. כלומר, צריך למצוא שיטות. האדם צריך להשתמש בשיטות כדי ללמוד. כל אחד, יש אחד שהוא זוכר כשהוא כותב, יש אחד כשהוא חוזר ומשנן באוזניו, יש כל אחד צריך שיטות, יש אחד צריך קיצורים, הוא זוכר, הוא כותב לעצמו בקיצור כל מה שהוא למד. כל אחד אתה, אבל יש, פן תשכח, יש איסור לשכוח. אם זה למדתי, אני יצאתי ידי חובה, מה עכשיו אני חייב לזכור מה שלמדתי? אתה לא זוכר? מה אתה קרה? זורע ואינו קוצר. אז מה עשית? אדם זורע, חורש, חורש את השדה, זורע, לא קוצר. אז בשביל מה זרעת? וחייב לשלש זמן למידתו. ויש אומרים שגם בלימוד התלמוד הבבלי לבדו, אדם יוצא ידי חובתו. הרמב״ם אמר שאדם צריך שלושה דברים, תורה שבכתב, תורה שבעל פה ופלפול, נכון? אז יש אומרים שאם אדם לומד גמרא, תלמוד הבבלי, הוא מקיים את שלושתם. למה? כי התלמוד הבבלי מביא פסוקים. אז יש לך תורה שבכתב, והוא מביא משניות, והוא מביא פלפול על הדברים של המטה. ויש אומרים שגם בלימוד התלמוד הבבלי לבדו, אדם יוצא ידי חובתו לפי שהוא בלול במקרא, במשנה ובגמרא, כולל כבר הכל. וכן המנהג. אך יחד עם זאת, בוודאי צריך לידע המקרא והמשנה. ובעלי בתים, הלומדים רק מעט שעות ביום, עדיף שילמדו ספרי פוסקים ולא גמרא, כדי שידעו את ההלכות המסיעות הנצרכות לכל. כך דעת ערוך השולחן. זאת אומרת, אם אדם לומד גמרא, מומחה, יודע, לומד גמרא. אבל מה ההלכה? לא יודע. מקיים מצוות? לא. אז מה עשינו? גדול תלמוד שהתלמוד מביא לידי מעשה. וכתב בשולחן ערוך הרב, שמה שיצריכו לשלש זמן לימודו, אין הכוונה לחלק את הזמן לשלושה חלקים שווים, אלא לתת לכל חלק, מקרא, משנה, תלמוד, זמן מתאים,
כדי שיסיימו את כל החלקים במקביל. מה הכוונה? אדם לא צריך ללמוד תנ"ך 3 שעות ביום. במשנה 3 שעות ביום, תלמוד 3 שעות ביום. זה לא הכוונה, אומר הרב. לשלש הכוונה שצריך לי, שבלימוד של אדם יהיו 3 חלקים. כמה זמן אתה נותן לי כל חלק? בסדר, יכול להיות שאתה לא קורא תנ"ך כל יום, שעה ביום, כדי לסיים את התנ"ך, כי זה לא דורש הרבה עיון, ואתה צריך ללמוד משנה שעה ביום, כי המשנה זורמת, ולגמרא אתה צריך לתת הרבה יותר זמן, כי זה קושיות וזה תירוצים, זה קשה להבין, ומחלוקות, וזה עניינים. זה העניין, לשלש, אין הכוונה, אתה לוקח, ובאופן מתמטי אתה מחלק את הזמן 3. ברור שלא. חוץ מזה, יש גם הבדל בזמן. כשאדם הוא ילד, בן 5 למקרא. כשהוא בן 10 למשנה. אז האדם שלמד נורמלי, בסדר? אנשים נורמלי, הם למדו מקרא, הם למדו משנה כשהיו צעירים, כשהם גדולים, הם כבר לא צריכים כל כך, כי הם יודעים, הם למדו, למדו חומש, למדו נביא, בסדר? מגיעים לבן 15 לתלמוד. ועכשיו כמה זמן ילמד תלמוד? כל הזמן. כי כבר את הבסיס של המקרא והמשנה יש לו. מי שלא למד צריך להשלים. אבל זה לא בדיוק חלוקה מתמטית לשלושה חלקים שווים. זה הלכה זאת, י' ב'. וכיצד היה בעל אומנות והיה עוסק במלאכה 3 שעות ביום ובתורה 9, ככה זה המספיק, בסדר? 3 שעות עבודה, 9 שעות לימוד. אותן 9 קורא ב3 מהן בתורה שבכתב, 3 בתורה שבעל פה, 3 מתבונן בדעתו להבין דבר מדבר, ודברי קבלה בכלל תורה שבכתב, הן, דברי קבלה זה דברי הנביאים. כלומר, נביאים וכתובים. ופירושן בכלל תורה שבעל פה. אבל אם אתה לומד מפרשים על התורה שבכתב, אז זה כבר תורה שבעל פה. כי המפרשים מביאים את דברי רבותינו. אז אם אתה לומד את הדברים כמו שהם כתובים, תורה שבכתב. אם אתה לומד את פירושיהם, זה תורה שבעל פה, נכון? למשל, אתה קורא 2 מקרא ו1 תרגום. תרגום זה תורה שבעל פה. גם רש"י. רש"י, אומר השולחן ערוך, שאדם יכול לשאת ידי חובה בלימוד רש"י על החומש, אבל זה תורה שבעל פה. רש"י זה כבר תורה שבעל פה. והעניינות הנקראים פרדס, בכלל התלמוד, אומר הרמב״ם, אבל יש עוד משהו שקוראים לו הפרדס. מה זה? פרדס, אומר הרמב״ם, למדנו את זה, מעשה בראשית ומעשה מרכבה. כלומר, בקיצור, זה מדרשים ואגדות על תורת הסוד. זה תורה שבעל פה, תורת הסוד שתורה שבעל פה, כי מוסרים את הדברים. אז הוא כותב למטה, פרדה, והעניינות הנקראים פרדס, בכלל התלמוד, ולמי ראוי ללמוד ענייני פרדס? ראה הלכות יסודי התורה, דלת י' ג' בפסקים ושיטות, למדנו את זה. זאת אומרת, בסדר, מדובר בתלמידי חכמים גדולים שכבר יודעים את כל התורה כולה, כל התורה שבכתב וכל התורה שבעל פה, אומרים, טוב, תתקדמו הלאה, תמשיכו הלאה. כן, יהודה. כן, לגבי הפירושים על התורה הראשית, כן, כן. אם אתה לא לומד אותם, אתה לא למד את התורה שבעל פה, אתה לא יכול להבין לא מה... לא למד את התורה שבכתב או שבעל פה? בכתב, סליחה. זאת אומרת, קראת, אולי לא הבנת כמו שצריך. או קודם כל אתה צריך לדעת את הפשט. כן, אבל הפשט זה עם רש"י למשל, עם המפרשים. אתה אומר, קשה ללמוד תורה שבכתב בלי תורה שבעל פה. יש משהו נכון במה שאתה אומר.
אבל במינימום מספרים לך בספר יהושע, בני ישראל עברו את ירדן. יש אנשים שיודעים פירוש רש"י או פירוש הרלב"ג. בסדר, תגיד, שואל, תגיד לי, מתי בני ישראל עברו את הירדן? ביוד בני ישראל. מה אתה שואל אותי עכשיו? מתי בני ישראל עברו את הירדן? מה אתה? אומר, אדוני, אתה לא למד את ספר יהושע? אז הוא יודע פירושים וכו'. אבל הפשט, כתוב, הוא עבר את עברו את הירדן ביוד בניסן. אתה לא יודע את זה? לא, לא יודע את זה. יש אנשים, סיפרו לי, אף פעם לא למדו תנ"ך, אין להם מושג. אתה מדבר איתם, אתה אומר, אתה יודע, היה מלך ישראל, קראו לו עשה. מי? עשה. ידעת את זה? לא, מאיפה אני יודע מה זה? מה זאת אומרת, אתה לא קורא תנ"ך? שחס ושלום הגויים צריכים להגיד לך שכל יום לפני שהם הולכים לישון הם קוראים פרק היום בתנ"ך? מה? איזה דברים? פשט, קודם כל, יש לדעת מה שכתוב. נכון, יש דברים שאנחנו לא מבינים בלי הפירוש של רש"י. נכון, אבל יש גם פשט שאת זה אדם צריך לדעת. אדם צריך לדעת מה קרה, מתי, איך, מי, מו. אני אומר לך שם, אתה צריך לדעת מי זה האדם הזה. שמעת על יהושפט? מה זה יהושפט? אני יודע מה זה יהושפט. אז זה לא טוב שאתה לא יודע מי זה יהושפט. מלך יהודה, זה לא טוב, אתה לא יודע. ואם אדם לא יודע, הוא צריך לעשות חשבון. למה אני לא יודע? זה דברים שאנחנו חייבים לדעת אותם. אנחנו העם הזה. אנחנו עם ישראל. איך אנחנו לא יודעים? דבר פשוט. בעזרת השם.